טוב, שלום לכולם. אנחנו במבט על צורת דף הגמרא. נסביר כמה דברים מרכזיים על צורת הדף המקובלת. אז קודם כל אנחנו רואים שהדף יש לו שני צדדים. הצד הימני שמופיע פה זהו עמוד ב', והצד השמאלי הוא בדרך כלל עמוד א'. איך אנחנו מזהים את זה? בראש הדף אנחנו רואים שיש לנו אותיות מ"ב, זה דף מ"ב. כשלא כתוב על הדף אותיות, מדובר בעמוד ב'. כשכתוב על הדף אותיות, מדובר בעמוד א', מ"ב עמוד א'. אנחנו הופכים את הדף, לא מסומן, מ"ב עמוד ב'. זה קודם כל דבר אחד. דבר שני, יש לנו את שם הפרק, לולב הגזול. כך מתחיל הפרק, לולב הגזול, לכן כתוב בראש העמוד לולב הגזול. זה עמוד שהוא חלק מהפרק הזה, פרק שלישי, מסכת סוכה. דבר נוסף, הגמרא. במרכז העמוד תופיע לנו הגמרא. בסדר? זה בעצם הגמרא. גם כאן מצד שני אנחנו רואים במרכז הגמרא. כמובן לא מדובר רק על דברי המוראים, אלא מדובר לפעמים גם על דברי תנאים, כמו שאנחנו רואים פה, משנה. מתני משנה מתחילים בדברי תנאים, רק אז מגיעים לגמרא שמפרשת את דברי התנאים. לפעמים גם אנחנו מביאים תנו רבנן, תנו רבנן ברייתא, ברייתא גם היא דברי תנאים. דבר נוסף שמופיע לנו בכל דף גמרא, אלו דברי רש"י. רש"י מופיע במרכז העמוד, כלומר בחלק היותר קרוב לתפר. בסדר? כאן אלו דברי רש"י. אותו דבר גם בצד השני, אנחנו רואים בחלק היותר קרוב לתפר, זה דברי רש"י. לעומת זאת, התוספות, בעלי התוספות, נמצאים בחלק הרחוק יותר. כאן זה התוספות בדיבור מתחיל גדול, לעומת רש"י, שבדיבור מתחיל קטן יותר, כמו שאנחנו רואים פה. אז אמרנו, בעלי התוספות הם בחלק הרחוק יותר בעמוד. גם מצד שני, התוספות כאן. עוד דבר חשוב שאנחנו צריכים לדעת בדף הגמרא, יש לנו הכוונה לפסוקים, כלומר מקורות של פסוקים שמצוטטים בגמרא. זה מה שנקרא תורה אור. יש פה למשל פסוק בראש העמוד, הפסוק מסומן על ידי עיגול קטן בראשו, עד עצם היום הזה. הציטוט מאיפה? ויקרא כ"ג. אנחנו רואים מתחת לתורה אור, יש לנו סימון של הפסוק. סימון של פסוקים, גם כאן. צוטט מאותו מקום. יש לנו עמודים עם יותר פסוקים, יש עמודים עם פחות פסוקים. פה רואים פסוק שמצוטט מדברים למ"ג. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. זה פסוק מדברים למ"ג, לכן פה מתחת לתורה אור יש לנו, כתוב לנו דברים למ"ג. תורה אור גם היא נמצאת בדומה לרש"י, גם היא נמצאת בחלק היותר קרוב לתפר של העמוד. גם כאן, מצד שני, תורה אור, בחלק היותר קרוב לתפר. עכשיו יש לנו עוד דבר פה, הכוונה למקורות ההלכה. כאשר אנחנו רואים אותיות קטנות, כמו כאן, אות קטנה, ג' מעל
דברי אמוראים מסוימים, כן? כמו למשל כשהפכו. כשהפכו, האות ג' מכווינה לנו לאין משפט נר מצווה. אין משפט נר מצווה, מקורות בהלכה, שולחן ערוך, טור שולחן ערוך, רמב"ם, מקורות שבעצם מפנים אותנו להלכה, הם מסומנים באותיות הקטנות. אנחנו רואים על פי האותיות הקטנות מהו המקור. כמו למשל האות ג' פה, כשיהפכו, כאן אנחנו רואים את זה באות ג', מימונים, פרק ז', מלכות לולב, הלכה ט', סעיף מ"ג, עשין מ"ד. סליחה, סמג עשין מ"ד. עוד דבר חשוב ואחרון שנאמר לגבי דף הגמרא, יש לנו פה אחד מגדולי הראשונים, בצד יש לנו את רבנו חננאל. רבנו חננאל, פירוש בצד הרחוק יותר, בדומה לתוספות. רבנו חננאל ממש בקצה של הדף, גם כאן בצד שני אנחנו יכולים לראות רבנו חננאל. טוב, קצת למדנו על דף הגמרא, שיהיה לנו בהצלחה בהמשך. כל טוב, שלום.